כן, אז נראה קודם כל את ענייני דיומא, סימן תף רש צד זין, סוף האור החיים ממש, אין אומרים תחינה בי"ד ותתוו שבאדם הראשון, ודין תענית והספד, יום י"ד ותתוו שבאדם הראשון אין נופלים על פניהם, כמו שהבוקר לא נפלנו, ואין אומרים מזמור יענך שם יום צרה, כמו שהשליח ציבור עשה בסדר, דילג על הזה, אסור בהספד ותענית, אבל שאר דברים אין נוהגים בהם, ויש אומרים שאף בהספד ותענית מותר. אגב, המילה כסבר הראשונה, זאת אומרת שאין הספד ותענית. יש אומרים שחייב להרבות במשתה ושמחה בי"ד שבאדר ראשון. טור בשם הריף. ואין נוהגים כן. זאת אומרת, היום צריך להרבות במשתה ושמחה. ואין נוהגים כן. מכל מקום, ירבה קצת בסעודה כדי לצאת ידי המחמירים. וטוב לב ישתה תמיד. אז אם כן, עכשיו, בסעודת פת הצהריים יש בעיה להרבות. כי בדרך כלל זה אחרי חצות, ואחרי חצות, ערב שבת, אסור להרבות בסעודה, אז טוב, אז של פת שחרית נקצר בהלכות, כדי שאפשר יהיה לאכול פת שחרית בהידור ולהרבות בה קצת. אז אם מישהו יפתח משקה בפת שחרית, אבל אחר כך יהיו שיקורים כל היום, אז לא כדאי. וכידוע, היום השיעור של הרב דוד טורנר הוא ב8:30, אז שיהיה מספיק זמן לאכול ולסבוע, כן. ועיר המשנה ברורה, לכולי עלמא אין אומרים על הניסים, וכן, עכשיו, אין אומרים, עיר המשנה ברורה, אין אומרים בפורים קטן, אלוקינו וקרבותינו, וכולי, מזמור לאסף, ואם חל פורים קטן בשבת, אין אומרים צדקתך, צדק העולם, זאת אומרת, מחר במנחה לא לומר, זה כמו תחנון, כן, מי שראה לו נס, כן, בכל אופן, טוב לב משתה תמיד, מאיר, אומר המשנה ברורה, שבהגעת תשבץ, כתבתי, יש להרבות, רבינו יחיין מפריש, רגיל להרבות ולהזמין בני אדם, בשערי תשובה, כותב פה, עין בתא שהביא בשם הגאות תשבץ שרבינו יחיין מפריז היה רגיל להרבות בסעודה ולהזמין בן אדם כמשמעות לשון המשנה אין בין אדר ראשון לאדר שני אלא קריאת המגילה שפיר מסיים רמה וטוב לב משתה תמיד השם בחוכמה כן בסדר יש פה בעריכות בשערית שובה אבל אז אם כן זה רק מה שנוגע ל אדר ראשון, אז בעזרת השם נרבה בשמחה ונתפלל לקדוש ברוך הוא שיאפשר לנו באמת הרבה שמחות. ועוד נקודה שיש, אנחנו עדיין בסימן ריש יוטט. אתמול אמרו לי שבסיום, יש היום בצבא מנהג לעשות טקס בסיום כשגדוד או חטיבה משתחררת, אז עושים כינוס, אחד עשה בבנייני האומה, אחד עשה פה, עושים כינוסים, קיצור הצבא משקיע הרבה כשהבחורים הלוחמים חוזרים הביתה. ואז בכמה מקומות נהגו שהרב הצבאי חטיבתי עומד בפני מאות או אלפים ומברך הגומל לחייבים טובות. אז עכשיו, הרב הצבאי הזה, שאלתי אנשים, האם הרב הצבאי מסתובב באמת במקומות מסוכנים, או לא, אמרו לי כן, יש רבנים צבאיים רבים שמסתובבים במקומות מסוכנים והם עצמם צריכים לברך. למה אין נפקמינה? למה שקראנו אתמול קצת, אבל נחזור על זה כי זה ממש נפקמינה. אומר הראש, אף על גב דשומע יוצא בשמיעה, אני קורא בסימן ריש יוטט, אף על גב דשומע יוצא בשמיעה בלא עניית אמן, היינו דווקא כשהמברך חייב גם כן בברכה, אז יוצא השומע בלא עניית אמן, אבל לך, כיוון שהם לא היו חייבים, מדובר על הגמרא בהבחנה בגדתה, שחברים שחברם באו לבקר אותו ובירכו עבורו, הם לא היו חייבים בברכה זו, לכך הוצרחו לענות אמן, זאת נקודה ראשונה שיש כאן, ולפי זה, אם ברך אחד הגומל לעצמו ושמע אחר וכיוון לצאת, יצא בלא עניית אמן, זאת אומרת, אם הרב הצבאי חייב, היה במקומות סכנה, וחייב לברך הגומל, הוא מברך הגומל והוא פותר את כולם, גם אלה שעונים אמן וגם אלה שלא יודעים לענות אמן, פותר אותם, מוציא אותם מידי חובה. זה באמת ממש מקרה שכתוב כאן. כן, השאלה בגמרא מסופר על חבורת תלמידי חכמים שנכנסו לבקר את רב חנה בגדתה וברכו, ואמר להם בריך, הם אמרו לו, אמרו לו בריך אחמנה דיהב אחלך לן ולא יהב אחלה אפרה.
ואומר הטור, צריך לומר הבריך רחמן המלכה, מלכה דאלמא דיאבא אכלן ולא יאבא לאכלן, שלא נתנחה לאפר, והוא ענה אמן ויצא ידי חובה. מדוע? כי הם לא היו חייבים. אבל השאלה היא למה זה לא ברכה לבטלה עבורם. אז יש בזה, נחלקו בזה הפוסקים. הטור אומר באופן פשוט, לא חשיב ברכה לבטלה, כיוון שהם לא נתחייבו בה, שהם נתנו שבח והודעה למקום, כדרך בני אדם שהם משבחים למקום על הטובה שמזמין להם. זאת אומרת, הם לא, גם אם הם לא מחויבים, אבל הם יכולים לברך ברכה כזאת. הבית יוסף מביא פה את דעת הרשב"א, ואומר שהרשב"א לא מסכים עם הילדה, לפי זה, אומר הבית יוסף, אף על מישהו לא היו חייבים, הרי זו היו מברכים אותה, כדי לתת שבח ועודה למקום על הטובה שהזמין להם, שניצור לרב יהודה. כך, משילדה אשתו, אף על מישהו אינו חייב בברכת הגומל, יכול לברך אותה, כדי לתת שבח למקום על הטובה שהזמין לו, שניצור לאשתו. אבל מצאתי להרשב"א שכתב, ואף על גב דבעיה בירושלמי, מה הוא לברך על ניסא דרבי? הירושלמי שואל, האם מותר לתלמיד לברך על נס של רבו? ולא פשטוע, איקא למפשט, מעד רב חנה דעית לקמן בגמרא, זאת אומרת, הוא מביא ראיה מזה, נראה שדעתו לומר, רב חנה בגדתה, ורבנן לא בריחו על רפואת רב יהודה, אלא לפי שהיה רבם. זאת אומרת, שיטת הרשב"א, שתלמיד רשאי לברך על רבו, אבל לא כל אדם יכול לברך, ומה שכתוב בגמרא שהם ברכו, זה היה מפני שהוא היה רבם, וכן כתב רבנו הנוח, ולפי דבריהם, אין ללמוד משם למי שאינו רבו, אבל מישהו רביו עליו כגופו, שיברך על רפואתו. מצאתי רבנו נוח, מנוח כתב, ולעניין הלכה כותב הבית יוסף, כיוון שלדברי הכל אינו חייב לברך, לא יברך, ואם ברך גוערים בו, דילמה ברכה לבטלי. זאת אומרת, אל תברך על מישהו אחר, אלא אם כן היה רבו. לפלא הוא שבשולחן ערוך סותם ואומר, אם ברך אחר ואמר, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אשר גמלך כל טוב וענה אמן, יצא. וכן אם אמר בריך רחמנא מלכא דאלמא דיאבא אכלן וענה אמן, יצא. אם ברך, זאת אומרת שבית יוסף פוסק בשולחן ערוך שאדם יכול לברך על מישהו אחר, וזה לא, הוא לא מתנה שזה יהיה דווקא רבו. הגה, ואין זו ברכה לבטלה מן המברך, אף על פי שלא נתחייב בברכה זו, הואיל ואינו מברך רק דרך שבח והודאה. כלומר, הרמה פוסק למעשה כשיטת הטור, שאפשר לברך דרך שבח והודאה על טובת חברו ששמח בה. והמשנה ברורה מקשה את הקושיה שלנו בביאור הלכה. אין זה ברכה לבטלה, וכן הסכים, כותב בביאור הלכה, וכן הסכים מגן אברהם, ונראה שדעת המחבר, דלא כמו שכתב בבית יוסף, שיש לגאור במי שמברך ברכת הגומל על חברו. אבל בעלי הרבה כתב שהעיקר כדברי הבית יוסף, שזולת בן או תלמיד אינם רשאים לברך. זאת אומרת, מי רשאי לברך? לפשוט, זה רשב"א וגם רמב"ן, שאומרים רשאי לברך רק בן על אביו, ותלמיד על רבו, כלומר בן על אביו או אמו, ותלמיד על רבו, ולא אחרים. המשנה ברורה מחמיר באמת הדבר הזה, מביא אלי הרבה שגם אומר שהאין באלי הרבה, שדעתו לסמוך על דברי ההגה, הרי אגב, הרמה פוסק כמו הטור, אם אנחנו מסדרים את הדברים, הטור והרמה פוסקים שכל אדם יכול לברך, רואה חברו ושמח יכול לברך, ואשר הוא יענה אמן, אז הוא יצא ידי חובה. ובית יוסף, בבית יוסף מחמיר, בשולחן ערוך, לא ברור שהוא מחמיר. בכל אופן, אז מי כן ברור, זה על תלמיד על רבו ובן על אביו. ואני אין בי על הרבה שדעתו לסמוך על דברי ההגה בבעל על אשתו, משום די אשתו כגופו. כלומר, אז השלושה שבוודאי אפשר לברך, בעל על אשתו, תלמיד על רבו ובן על אביו או אמו. ועל שלושה אלה. יחד עם זה, השאלה אם לתרץ, השולחן ערוך אומר בסעיף ד', אם ברך אחר ואמר ברוך אתה השם אשר גמלך כל טוב וענה, אמן, יצא. זאת אומרת, בית יוסף ניזהר ואמר אם ברך, לא שרשאי לברך, הוא לא אמר לך תחילה. אבל אם מישהו ברך, השני יצא. כלומר, הוא מזכיר את זה כדיעבד, מה זה אם ברך, ולא גערו בו. כלומר, זה לא, אני, המשנה ברורה הוא הסתירה. אולי זה לשון דעת הבית יוסף, שזה מכל מקום. למעשה באמת, אם אדם מברך על אשתו היולדת, והיא שומעת, ברוך אשר גמל, הגומל לחייבים טובות, שגמל לאשתי כל טוב, או על רבו, שגמל לרבי כל טוב, או על אביו, שגמל לאבי, או לאמי כל טוב. כלומר, משנה את מטבע הברכה, ומברך עליהם, והם יוצאים, אם עונים אמן, יוצאים ידי חובה, כי מה שאמרנו שהוא לא חייב, אז הם יוצאים ידי חובה.